דוקטור זוהר יגיל, אני יושב ראש מחלקת המחקר והפיתוח של איגוד הסוג'וק הבינלאומי, ויושב ראש הסניף הישראלי של איגוד הסוג'וק הבינלאומי. הדוקטורט שלי הוא בביולוגיה מולקולרית של מערכת החיסון, ביצעתי אותו במשך 12 שנה בהדס עין כרם בפקולטה לרפואה. נכנסתי לעולם המדע בשביל להבין את עולם הרפואה המשלימה. למדתי תחומים שונים של רפואה משלימה, ביניהם רפואה סינית, רפלקסולוגיה, שיאצו ועוד. שיטת הסוג'וק פותחה על ידי פרופסור למדעים מדרום קוריאה בשם פארק ג'י וו. סו זה כף יד, ג'וק זה כף רגל. אם אנחנו נרצה לתמצת בקצרה מהי שיטת הסוג'וק, מדובר בטלפון חכם. טלפון החכם ביותר שנוצר אי פעם. באמצעות כף היד או כף הרגל אנחנו יכולים לשלוט בבריאות שלנו, ובתוך הסוג'וק עצמה יש גם מערכות השתקפות של הגוף השלם, אבל גם יש פה מעין מחשב על, שבאמצעות המחשב על הזה אנחנו מסוגלים לתכנת מחדש את הגוף. בבסיס השיטה עומדת ההבנה שהגוף שלנו מסוגל לקיום עצמאי, הוא יחידת קיום מושלמת, וככזה הוא יכול לדאוג לכל הבעיות שלו. כל מה שהוא צריך זה רק כיוונון מאוד מאוד עדין. את הכיוונון הזה אנחנו עושים באמצעות טיפולי הסוג'וק. אז למעשה שיטת הסוג'וק מתאימה לכל אדם. כל בעיה שיש בגוף הפיזי או בחלק הנפשי או ברכיב האנרגטי שלנו משתקפת על גבי כפות הידיים. ולכן באמצעות תרגום נכון שנעשה על ידי איש מקצוע אפשר להבין אצל כל אדם איזה כיוונון עדין אנחנו צריכים לעשות עבורו. כיוונון העדין נעשה גם בבעיות נפשיות כמו חרדה או דיכאון שהן מאוד נפוצות אצלנו, אבל גם בבעיות אורתופדיות, בבעיות פוריות, בהפרעות במערכת החיסון, ולמעשה כל דבר שמתרחש בגוף אנחנו יכולים לאזן אותו מחדש. היתרונות של השיטה שהיא מיידית, נותנת תוצאה מאוד מהירה, לא צריכים איזשהו תהליך מאוד ארוך. הטיפול עצמו יכול לכלול הנחה של זרעים על גבי אזורים בכף היד, שימוש ב... מוקסות שזה סוג של קטורת, שימוש במחתים לפעמים, במגנטים. יש לנו גם עבודה באמצעות נשימה מודרכת ועבודה מדיטטיבית שלה אנחנו קוראים מדיטציית החיוב.